אין אקו. לא יודע, לא שומעים טוב? לא. כמה שומעים? כן. כן, בלי? כן. לא, לא. אתם שומעים בלי? כן. כן או לא? כן, כן, כן. אם לא, אז תגידו לי, בסדר? כי אז אני לא רוצה לדבר ככה בעצמי. אוקיי, קודם כל, שלום, בוקר טוב. טוב. והיום יום עשרה בטבת, יום התאריך הקלי. ואנחנו היום הולכים לנסות להבין משהו בצורה קצת אחרת. כולם יודעים שנכנסים לחדר חשוך, מה החושך נותן לנו? אבל מה הוא נותן לנו, מה הוא רוצה שנעשה, שהחושך נותן לנו מוטיבציה למצוא אור, נכון? זה המטרה של החושך, נותן לנו מוטיבציה למצוא אור. כשאנחנו הולכים ללמוד את התקופה החשוכה ביותר בתולדות עמנו, אנחנו הולכים באים מגישה, לא, אנחנו, אני כרגע בא בגישה, שהחושך תקופה חשוכה אמור לתת לנו מוטיבציה למצוא אור. אבל אני רוצה לספר לכם סיפור של אור, שיש גם מימדי חושך, ובסוף אחר כך נעשה איזושהי שיחה קטנה, דיון על המשמעויות. בסדר? הסיפור זה על האדם הזה, ראול ולנברג. זה סיפורו של אדם שאני אספר לכם, קצת להציג לפניכם, ואחר כך יהיה לנו גם זמן ותובנות של כל אחד פה. ולפני שאני מתחיל אני אומר לכם תודה שאתם מזכים אותי, ואני מקווה שאתם גם תזכו את המשפחות שלכם עם הסיפור שאני אספר לכם היום. סיפורו של ראול ולנברג. ראול ולנברג היה קצין בצי השוודי. ב-1911 הוא מצא בחורה שהוא מאוד אהב, הוא התחתן איתה. כעבור שנה התרחש אסון. ראול ולנברג לקה בסרטן, הוא שכב על מיטת חוליו. הרופאים בישרו לאשתו שבעלה הולך למות ושימיו ספורים. היא נכנסת לחדרו דמעות בעיניה, והוא פונה אליה בבקשה האחרונה. מג' אשתי, אני הולך למות, ויש לי בקשה אחרונה ממך. הוא שם את היד שלו על הבטן שלה, ואומר לה, התינוק שיוולד לנו, תגדל אותו, תחנך אותו, שיגדל להיות אדם עם לב טוב. במאי 1912 ראול ולנברג נפטר. כעבור שלושה חודשים נולד תינוק. שמו ראול ולנברג. והנה סיפור. אמא שלו, סבתא שלו, גידלו אותו. הוא גדל להיות אדם מאוד רגיש. והסבא שלו שלח אותו למישיגן שבארצות הברית ללמוד אדריכלות, אהבת נפשו. ואז יש חילופי מכתבים בין הסבא לנכד. מהי הדרך הטובה שילך פה האדם? כתוב במשנה. וסבא, שלא היה יהודי, והנכד כמו כן, מחנך אותו חינוך מלכותי. מה זה חינוך מלכותי? בתורה כתוב שהמלך צריך לכתוב ספר, לקרוא בו יומם ולילה. למה? על מנת שלא ירום לבבו מאחר, על מנת שלא ישיב את העם מצרים. מה פירוש? המלך צריך להזדעזע מהסיפור שקראנו בשבועות האחרונים, איך יוסף ואחיו פרשיות של התנסות אחד על השני, ואז העם יורד מצרים. ראול ולנברג מקבל עצות מסבא שלו. אבל, ראול, אתה בא ממשפחה מיוחסת, ממשפחה של עשירים, משפחה של דיפלומטים. אבל ראול, תהיה תמיד עם פשוטי העם. תמיד תבדוק מה קורה אצל השני בלב. תסתובב ביניהם, אל תסתובב גבוה. ראול היה הולך להפגנות ושואל את האנשים מה המצוקות שלהם.
להם מבקדים, מה כואב להם. הוא התייחס אל האנשים לב אל לב. הוא קיבל חינוך מלכותי, חינוך של מלך, שמרגיש מה כל אחד מרגיש. ראול חזר מהלימודים במישיגן, וסבא שלו רצה להכשיר אותו להיות אזרח העולם. שלח אותו למספר הכשרות בעולם, דרום אפריקה. ב-1936 שלח אותו לפלסטינה, לחיפה, לארץ ישראל. ופה בחיפה הוא עבד חצי שנה בבנק הולנדי, והתגורר אצל משפחה יהודית. יום אחד האמברית בא אליו ואומר לו, ראול, יש אונייה שמגיעה מגרמניה. יכול להיות שמישהו יהיה אצלך בחדר היום בערב. ברוך הבא. ראול חוזר מהעבודה אותו יום, ובחור בשם אריאל, שזה אתה על הארצה מגרמניה, נמצא שם, שניהם דוברי גרמנית, ומתחיל שיחה של אותה תקופה. תגיד, מה קורה בגרמניה? מה, אתה לא יודע? משפילים אותנו? לא נותנים לנו לעבוד? לא שמעת? ראול שומע את הסיפורים מה קורה בגרמניה ב-1936. הוא שואל את השאלה, אבל השכנים שלכם, החברים שלכם, הם לא עוזרים לכם? פאול, מה אתה לא יודע? אתה לא אכפת מהיהודים? מה, זה חדש לך? התשובה הזו לא נתן לראול לנוח. אותו לילה לא יכל לישון. מה זאת אומרת לאף אחד לא אכפת מהיהודים? לי אכפת. ראול שואל את נשמתו שאלות נוקבות. מי אני? מה אני רוצה להיות? הוא שולח מכתב לסבא שלו. סבא, אני לא יודע אם אני רוצה להיות בנקרי. אני רוצה לעזור לאנשים. כשהוא חוזר לשוודיה, מספרת בחורה בשם ויבקה לינקורס, יצאתי איתו בדייט. הייתי בחורה צעירה, בת 18. אתם יודעים, דייט. מכירים, משחקים, מקייפים. במקום, הוא התחיל לספר לי את הסיפור של העם היהודי. הוא התחיל לספר לי על הצרות שלהם. אבל הוא סלל לתוך הצרות, כאילו זה הצרות הפרטיות שלו. אמרתי, מדהים. עזוי, בחורה צעירה, יוצא עם בחור שוודי בדייט. במקום קצת ליהנות, הוא מכניס אווירה מאוד מאוד קשה, אינטנסיבי כזה. באותה תקופה חשבתי שמשהו לא בסדר אצלו. רק אחרי ששמעתי מה הוא עשה, הבנתי כמה אני הייתי שטחית אז, וכמה הוא היה אמיתי. ראול פלנברג מפתח חלום לעזור לעם היהודי, מפתח סיפור אהבה הגדול ביותר שאני מכיר, בין אדם לבין העם שלנו. הוא פגש יהודי בשם קלמן לאור, שהיה לו איזה עסק של ייצוא, והוא דיבר איתו על החלום שלו, גם עזר לו בעסקים. בינתיים מלחמת העולם השנייה התפרצה, ובאק, ינואר 42, הוקלט בוונסיליה ורבלין על השמדה של 11 מיליון יהודים. בקיץ אותה שנה, המידע דלף למערב. הקונגרס היהודי העולמי קיבל מידע על התוכנית, ובנובמבר 42 התקיים פגישה בין הנשיא האמריקאי, הנשיא רוזוולט, ומשלחת יהודים. מה, אתם לא מבינים? אנחנו במלחמה? מה אתם מבקשים ממני? אתם מבצפים ממני לפנות משאבים מהמאמץ המלחמתי כדי לסייע ליהודים עכשיו? אתם אומנם יהודים, אבל אתם קודם כל אמריקאים. אני מאוד מקווה שאתם מבינים את זה. היהודים קיבלו על עצמם לא לעשות גלים. הנשיא ביקש. באותה תקופה הגיע אדם לארצות הברית בשם הלל קוק. והוא לא הסכים עם המדיניות הזאת. והוא התחיל לעשות גלים. ארגן הפגנות, כרסם במותרות, ואפילו ארגן הפגנה של 40 אלף אנשים במדיסון סקוויר גארדנס, שבין אותם אנשים שבאו היה לא פחות מאשתו של נשיא ארצות הברית. ושם אמרו, 2 מיליון כבר נהרגו. בואו נציל את השם. אבל הנשיא לא היה מוכן כרגע לפנות משאבים מהנושא הזה. בינואר 1944, אדם באוצר האמריקאי, משם ג'וזאי דובוע, כותב דוח קטלני, The Acquiescence of this Government in the Murder of European Jewry, ההסכמה וההשלמה של הממשל האמריקאי בהשמדת יהדות אירופה. הוא מאשים את הבית הלבן ומחלקת המדינה שהם פועלים ומתכוון למנוע פעולות הצלה. והוא הולך לבוס שלו. מי זה הבוס שלו? הנרי מורגנתאו, היהודי היחיד בממשלו של רוזוולט. והוא אומר לו, אם אתה לא תלך לנשיא ותדפוק על השולחן, אני אתפטר וילך לתקשורת עם הדוח.
היהודי הנרי מורגנטאו, שגם הוא די שתק עד עכשיו, סוף סוף דופק על השולחן. הנשיא מחליט בינואר 44, אחרי שיותר מ-4 מיליון יהודים כבר נרצחו, להקים תוכנית שנקראת הוועדה לפליטים יהודים. יקבל סמכויות מוגבלות לשלוח דיפלומטים לנסות להציל יהודים. אייבר אולסון מה-CIA נוסע לשוודיה לחפש מועמד שיהיה מוכן לנסוע לבודפסט לסכן את חייו. יחד עם סנטור ג'ונסון, השגריר האמריקאי, והרב ארן פרייס, הרב הראשי של שוודיה, הם מראיינים מועמדים. ראול ולנברג מגיע. וכאן מתחיל הסיפור. איך אני יודע שתציל יהודים, ולנברג? זה מאוד פשוט. אני אציל את כולם. בתנאי אחד, שאתם תקבלו את התנאים שלי. תנאים שלך, ולנברג? מה התנאים שלך? קודם כל אני הולך להציל. פירוש הדבר, אני לא מבקש אישור לפעולות ההצלה שלי. אם אני צריך, אני אעיר. אם אני צריך, אני אשלם שוחד. אם אני צריך, אני אדבר עם הנאצים. אם אני צריך, אני אדבר עם העוזרים שלהם. אני לא מוכן שיגבילו אותי בכלום. אני לא מוכן אפילו להגיע למצב שאני מבקש אישור להציל. לא אישור ולא על דרכי הפעולה שלי. אני השתגעת על כל הראש? אתה מזהה כדיפלומט. כל אחד יודע שדיפלומט מבקש אישור לפעולות שלו. אתה לא יכול לעשות מה שבא לך. וראית פעם נאצי שביקש אישור להרוג יהודי? מי זה האדם הזה? לא עושה. כולם ביקשו אישורים, לא קיבלנו. ניסינו, לא הלך, לא הלך. מי זה? מה יש לו בלב? מה קורה אצלו פנימה? כדי שהוא ידבר ככה, חיצונית. אני הבנתי שצריכים לחפור את הלב של האדם הזה. כמה שבועות לפני כן, שני יהודים הצליחו לברוח מאושוויץ. המטרה שלהם היה כמובן להציל את עצמם. מטרה שנייה, לא פחות חשובה אולי, זה להזהיר את האחרים. כשהם הגיעו, טרנסילבניה, הפרידו אותם בשני חדרים נפרדים, חקרו אותם במשך 3 ימים לראות שהעדויות תואמות. אחר כך הם כתבו דוח, הנקרא הפרוטוקולים של אושוויץ. המטרה, להזהיר את היהודים שלא יעלו לרכבות. והנה, 437,000 יהודים מערי השדה בהונגריה עלו לרכבות ולא עוזרו. אחד מהם היה סופר אלי ויזל. הוא מספר בספרו איך השמש של הקהילה נלקח הרבה הרבה זמן לפני כן. והוא הלך ובקשו ממנו לחפור בור. כשהוא חפר את הבור, ירו בהם והם נפלו פנימה. אבל מה קרה? הכדור פספס. הוא הגיע לתוך הבור והוא היה חי. בכוחות האחרונים הוא עושה מסע חזרה לסיגט, לעיירה שלו. כשהוא מגיע, הוא מנסה להזהיר את היהודים. אל תעלו! תברחו! ואנשים משתחקים אליו כאילו הוא משוגע. אלי ויזל רואה אותו בבית הכנסת, בוכה. למה אתה בוכה? אתה לא מבין אלי? מה נתן לי את הכוחות לחזור אותו? אני רציתי להזהיר אתכם. ואני באתי להזהיר אתכם ואתם חוררים אותי כמשוגע. כשאלי ויזל הגיע לאושוויץ, הוא פגש יהודי שהוא הגיע לשם לפניו. אלי, גם אתה הגעת? כן, לקחו אותנו בטרנספורט אחריכם. אלי, אתה יודע מה זה פה? פה זה אושוויץ. אתה יודע מה זה אושוויץ? אני אסביר לך. פה אין אבא, פה אין אמא, פה אין אח, פה אין אחות, פה אין בן, פה אין בת, פה אין משפחה. אתה לבד, לגמרי לבד. בשנות ה-60 היה זמר שהיה שר How many times can a man turn his head and pretend that he just doesn't see? כמה פעמים אדם יכול לסובב את הראש ולהעמיד פנים שהוא לא רואה? How many ears must one man have in order to hear people cry? כמה אוזניים צריך להיות לבן אדם על מנת שיהיה מסוגל לשמוע את הבכי של האחרים? The answer, my friends, is blowing in the winds. תשובה ידידה, היא נושבת ברור. מהי התשובה? שראול ולנברג ידע אותה. שמאפשר לאדם לעשות ניסים. שמאפשר לאדם להתערב.
ראול ויינברג החליט שהיהודים זה המשפחה שלו. ובשביל משפחה לא מבקשים אישור להציל. מה, אתה יהודי ולנברג? לא, אבל סבא רבא רבא שלי היה יהודי. זה עושה אותי לפחות חצי יהודי. ולנברג מתלוצץ. אבל בהתלוצצות שלו יש מימד אמיתי. הוא מחשיב את עצמו באותה גורה. אחי, מה זה אומר? הבקשות של ולנברג הגיעו למלך שוודיה, הגיעו לנשיא ארצות הברית, ואישרו לו לנסוע לבודפסט ולעשות תאוות נפשו. העיקר שיציל. כשהוא מגיע לבודפסט, שואל אותו השגריר דניאלסון, ולנברג, איך הייתה הנסיעה? מחכה לך עבודה רבה. ולנברג בדרך לבודפסט, הוא עצר בברלין. שם הוא פגש את אחותו שנשואה לדיפלומט שוודי בשגרירות שם. ראול, דאגתי לך שתוכל לנסוע בעוד יומיים לבודפסט. קניתי לך כרטיס. תראי, אני רוצה להישאר איתך, איתך יומיים בברלין, וכמה זה היה נחמד להיות איתך אחותי, אבל נינה קראו לי. אבל אני חייב לנסוע מיד לבודפסט, הם זקוקים לי. אני יודע, ראול, שאתה רוצה לנסוע, אבל אין מקום ברכבת. לא במחלקה הראשונה, לא במחלקה השנייה, אין שום מקום. אתה חייב לחכות יומיים. למחור, ראול, לא מחכה יום אחד ולא חצי יום. הוא עולה על הרכבת שאין לו מקום והוא יושב על הרצפה. למה? כי הוא חייב להגיע לבודפסט. כי שם יהודים זקוקים לו. אין לו זמן. אז איך הייתה הנסיעה, ולנברג? אתה יודע שהעבודה רבה מחכה לך, יש לך תוכנית? לא בדיוק, אבל הבאתי איתי נשק סודי. נשק סודי, ולנברג? מה הנשק הסודי שלך? שום דבר דרמטי, רק הדמיון שלי. הדמיון שלך, ולנברג? ולנברג, המצב פה מאוד דרמטי. בוא, אני אסביר לך. יש שלושה אנשים פה שאתה מכיר אותם בטח, שהם הולכים לשים לך אתגרים לא פשוטים. הראשון, מפקד המשטרה, קולונל פרנזי, עד אתמול אסף 437 אלף יהודים מערי השדה לאושוויץ. עכשיו הוא התרכז על 200 אלף שנשארו בבודפסט. השני, פרנץ סרסי, מפקד צלבי החץ, הנאצים ההונגרים. אימת היהודים רודף אחרי כל אחד שמצליח לברוח. ואם זה לא מספיק, החמוד מכולם, קולונל אדולף אייכמן, מפקד באס-אס, אחראי לפתרון הסופי, גם הוא נמצא בבודפסט. שלושתם עם נשק, שלושתם עם יחידות צבא. ולנברג, אתה באת עם הדמיון שלך. רד לקרקע, ולנברג. פה זה העולם האמיתי. ובעולם האמיתי זה פרוזדור לגיהינום. אדוני השגריר, בואו נסתכל על זה מזווית אחרת. כשהגעתי לבודפסט, ואני רואה יהודים שעולים לרכבת, אני שואל את עצמי מה הם מרגישים. מה זה שייך, ולנברג? לא, תהיה איתי שנייה. מה מרגיש יהודי שעולה לרכבת? לאן אתה מוביל אותם, ולנברג? תהיה איתי, כן, רגע, תהיה איתי שנייה. בוא נעשה את זה יותר פשוט. מה אני הייתי מרגיש אילו אני הייתי עולה לרכבת? מה זה שייך? אז תנסה לחשוב. מה היינו מרגישים אנחנו אילו אנחנו היינו עולים לרכבת? מה היינו מרגישים? מה אנחנו היינו מרגישים אילו אנחנו היינו עולים לרכבת? מה היינו מרגישים? אם אנחנו נמצאים בשבי של החמאס או לחיזבאללה או של איזה אויב אחר, מה היינו מרגישים? מה היה חשוב לנו שיקרה? על מי היינו חושבים שאנחנו עולים לרכבת? הנאצי הזה מקלל אותנו, הנאצי השני מקלל אותנו, זה מקלל אותנו, ואנחנו עולים לרכבת. על מה היינו חושבים? על מי היינו חושבים? כשאתה נכנס לחדר חשוב, אתה מחפש את ה... כשאתה רואה שכולם שונאים אותך, על מי אתה חושב? מי שאוהב אותך. יפה. אז מה אתה שואל? איפה הוא?
למה לא באים להציל אותי? איפה אח שלי? על זה אני חושב. ואם אח שלי לא בא להציל, מה אני מרגיש? מפגע. בדמיון הקדוש של ראול ולנברג, הוא דמיין מה הוא היה מרגיש אילו הוא היה עולה לרכבת. הוא היה מרגיש מופגע. ופה הוא מחליט שההיסטוריונים טועים. אם תשאל את כל ההיסטוריונים ותשאל אותם מי היה האויב של היהודים בתקופת השואה, מה ישיבו לנו? מי היה עוד מספר ראשון של היהודים בתקופת השואה? הנאצים. ואם אנחנו נשאל את ראול ולנברג, מי היה האויב הראשון של היהודים בתקופת השואה? מה הוא היה אומר? השכנים. תחושת ההפקרות. כלומר, אם ראול ולנברג לא יודע שאח שלו עולה לרכבת, מה האויב של ראול ולנברג? הוא לא יכול לסבול את הרעיון שאח שלו יחשוב שהוא, אח שלו, שנמצא בעולם החופשי, לא אכפת ממנו. הוא לא יכול לישון בלילה אם הוא יודע שהאח שלו עולה לרכבת ומרגיש שאני הפקרתי אותו. כלומר, תחושת ההפקרות זה האויב מספר אחד של ראול ולנברג. אתם מבינים את זה? עכשיו, למה זה חשוב? הרפרנזי אמר לו את האמת. מי שהאויב שלך זה הנאצי. ופירט. בא ולנברג ואומר, לא. האויב מספר אחד זה תחושת ההפקרות. מי יכול להסביר לי למה זה חשוב? למה ההבחנה הזאת היא כל כך חשובה? אם האויב שלי זה הנאצי, מה זה אומר עליי? אני חסר אונים, איך אני אלחם נגד כל הנאצים? אבל אם האויב שלי זה אח שלי מרגיש מופקר, אז אני מתמלא כוח, אני מתמלא עוצמה, אני מתמלא. הבנתם את ההבדל? זאת אומרת, ראול ולנברג בא לנפץ את התיאוריה שלא יכולנו להציל כי היינו חסרי אונים. ראול ולנברג בא להגיד, ברגע שאתה מתחבר לכאב, אתה מתעצם. בתורה כתוב, ויגדל הילד, פסוק אחר כך כתוב, ויגדל משה ויצא אל אחיו ויער בסבלותם. שאלו חז"ל, למה פעמיים ויגדל? פעם ראשונה לקומה, פעם שנייה לגדולה. מה זה קומה? מה זה גדולה? קומה זה פיזית, גדולה זה הוא נהיה באמת גדול. למה? כי הוא מתבונן בצרת אחיו. ומתוך אותה התבוננות הוא מרגיש שהוא יכול להציל. זה רק הרגשה. האמא ששומעת שהתינוק שלה מתחת לאוטו, היא לא אומרת, האוטו יותר חזק ממני. לא. היא מתחברת לתינוק שלה והיא מרימה את האוטו. לא בגלל שיש לה שרירים, אלא בגלל שהכאב המוצם שם הוא בלשון התורה, ואהבת לרעך כמוך, אנוכי השם. בן אדם שאוהב בדרגה כזו מקבל כוח אלוקי. כלומר, עם התחושה הזאת ראול ולנברג הולך להציל. אדוני השגריר, יש לנו ילד בחוץ מקיטרסקה, מהמחנה ליד בודפסט, הוא לא מסיק לבכות. הוא הגיע עם שני אנשים מהוועד היהודי, הוא רוצה לראות את ראול ולנברג. תכניס אותו. מה קרה? לקחו 1,200 יהודים על הרכבת. אמרו לי לברוח, למצוא אותך, שאולי תעזור לי. אבל מה עם השאר? אל תדאג. אדוני השגריר, אין לנו הרבה זמן. ולנברג, זמן למה? מה זה זמן למה? לסובב את הרכבת, ברור, לא? לסובב רכבת? הרכבת נסעה!
ראול ברנברג הוא תמים, הוא ילד. מה זה תמימות? הוא החליט בתוך הלב שלו, הרכבת הזה לא עובר את הגבול. הוא מסובב אותה, כמו משחק ילדים. ברנברג, הרכבת נסע, שמעת מה שהוא אמר? אני צריך לסובב אותה. אדון דניאלסון, תעשה לעזוב את הכל עכשיו. תתקשר למנהיג הונגריה, הורטי, זה ששיתף פעולה עם הנאצים ומשתף פעולה איתם, ותאמר לו, אם הרכבת הזה עוזב את אדמת הונגריה, 1,200 יהודים ימותו. אם הם ימותו, הוא יעלה למשפט לפושע המלחמה, ואנחנו נדאג שהוא יגיע לגרדום. אני אדאג ששגריר שוויץ, ספרד, פורטוגל, לסלבדור, ותיקן, יתקשרו אליו עם אותו מסר. הוא חייב להבין שהוא הולך לתת דין וחשבון על שיתוף הפעולה הזאת. חורטי מקבל טלפונים. פרנזי, תעצור את הרכבת! מה? שמעת אותי? תפעיל כוח אם צריך! תחזיר אותו לבודפסט. אדם לקח דמעות של ילד. והפכם ל... לא היה צדק באותה תקופה. לא היה משפט באותה תקופה. ווולנברג הוא בלוק. הוא הולך לבלף הרבה אנשים. אבל איך בלופר מצליח בעולם האמיתי? מכיוון שהוא מאמין בבלוף של עצמו. הוא כמו שכתוב, כהניך, ילבשו צדק. הכהן, שהוא אדם עובר, לובש צדק. לא צדק מת, כמו משפטי נורנברג או משפטי אייכמן, שזה צדק מאוחר שלא מציל בזמן, אלא צדק חי בזמן, כדי להציל בזמן. מה זה? אני שולח רכבת לאושוויץ והכלב היהודי הזה ולנברג עוצר לי אותה? זועם אדולף אייכמן? כך אייכמן היה מכנה את ראול ולנברג, כלב יהודי. ולנברג לא ידע מה שהמכון אמר אחר כך. תדאג, שבעוד שבועיים תעצור את כל היודנרט, הוועד היהודי, תעצור אותם בחדר, תנעל אותם פנימה, תנתק טלפונים, נשלח עוד פעם רכבת, והפעם תדאג שוולנברג לא יהודה. נראה מי שולט פה, בודפסט. בינתיים, וולנברג מנסה לגייס תמיכה להצלת יהודים. הוא הולך לפגש עם קולונל פרנזי, מפקד המשטרה. פרנזי בא, כועס. מה אתה רוצה, ולנברג? אין לך מתבייש לעזוב את שטוקהולם, לבוא לפה, להגיד לנו איך לנהל את החיים שלנו? מה לך וליהודים, ולנברג? ולנברג שומע מפרנזי נאום אנטישמי. אחרי שהוא נרגע, הוא אומר לו, טוב, עכשיו גמרת? יש לי סך הכל בקשה אחת. אני רוצה 3 מבנים. בשביל מה, ולנברג? מה, זה לא ברור לך? אני רוצה לשים את הדגל השוודי על המבנים ושם לקלוט את היהודים שלי. תראה איך ולנברג היה קורא ליהודים. וכמונו, יהודי אירופה, יהודי פולניה, יהודי צ'קוסלובקיה, יהודי הונגריה. לא. יהודים שלי. זה טרמינולוגיה של הצלה. אתה רוצה להציל? אתה מציל משהו שלך, לא משהו של מישהו אחר. יהודים שלי. ולנברג, תצא מהדלת הזה לפני שאני באמת מתרגז. אדון פרנזי, בוא נבהיר כמה דברים. אם אני אצא מהדלת, אני נשבע לך, אני אחזור דרך אותו דלת בעוד כמה חודשים בליווי הצבא הרוסי. ואני אקח אותך לבית המשפט לפושעי מלחמה. ואולי גם לגרדום. אתה מאיים עליי, ולנברג? לא. אני רק מצייר לך את התמונה הרחבה. אתה תחליט. יש לך את כל האופציות, לא? ממי אני מפחד? מהיטלר, מאייכמן, מוולנברג, שואל את עצמו פרנזי. עם מי אני מפחד? וולנברג עם הבלוף שלו, נוטע פחד במי שעד אתמול שיתף פעולה עם הנאצים. קח לך 3 מבנים, וולנברג, ותסתלק, זהו, לא רוצה לראות אותך יותר. אדון פרנזי, אנחנו הולכים להיות חברים, אתה לא יודע? ויש לי פה חבר שבא איתי, מהצלב האדום, אדון קאסר. מה הוא רוצה? תאר לעצמך, פרנזי. אני אצא מפה, יש 3 מבנים. חברים מצלב האדום, אדון קאסר, יצא מפה ידיים ריקות. ייעלב, לא? מה הוא רוצה?
וגם הוא רוצה שושב יהודי. בשביל מה? פרנזי, מה, אתה לא מבין את העניין? גם הוא רוצה להציל יהודי. ושני משוגעים יוצאים, עוברים את הפינה, מסתכלים אחד השני בעיניים, ומתחילים לרקוד ריקוד אינדיאני ברחובות בודפסט. למה? אנחנו היינו קוראים לזה מצווה של שמחה, או שמחה של מצווה, או ריקוד שמתחיל בגלל שהתחילו במעשה של פיתוח נפש. ראול ולנברג היו לו 50 מבנים. והשוויצרים והשוודים בסלב האדום והפורטוגזים היה להם 33,000 יהודים תחת חסותם בגטו הבינלאומי. ולנברג לבדו העסיק 400 יהודים לעזור לו בפעולות ההצלה. אני דאגתי לכם שלא תצטרכו ללכת עם הטלאי הצהוב. בחרתי בכם כי יש בכם חמלה ואמיתיות. אבל לא כדי ללכת לבית הקפה ולקולנוע, ללכת לעזור לאחים שלכם. לך תראה מי רעב, תביא אותם לפה, נעשה פה בית תמחוי. לך תראה מי חולה, תביא אותם לפה, נעשה פה בית חולים. לך תראה מי יתום, תביא אותם לכאן, 5,000 יתומים. בבתי אבות ירושלים, יש לא מעט אנשים שהיו בבתי יתומים של אהוביים. יום אחד, קבוצת נאצים נכנסו לאחד הבתים של אהוב ולנברג. לקחו את היהודים לדנובה, לנהר. ירו בהם וזרקו אותם פנימה. ראול ולנברג הגיע, באיחור. אישה נוצריה ראתה אותו. כשהוא הגיע והוא הבין שהוא איחר, ראיתי אותו בוכה כמו שאף פעם לא ראיתי אדם בוכה. הוא שפך דמעות שם. דמעות של כוח. דמעות עוצמתיות בדרגת על. כמה ימים אחר כך, נכנסו שוב פעם נאצים לאחד הבתים שלו. לקחו הפעם את כל האנשים. ילד בן 13 חיבק את אמא שלו חיבוק אחרון. כעבור כמה שעות, האמא חזרה. אמא, מה קרה? היינו על שפת הדנובה. הנאצים טענו את הנשקים. עמדו לראות בה. אני כבר ראיתי את עצמי נופל לתוך המים הקרים. ואז הוא הגיע. משום מקום. הוא צרח עליהם. איך אתם מעיזים לקחת יהודים שלי? יהודים שלך, ולנברג, תזוז מהר! אתה רוצה להרוג אותם, תצטרכו להרוג אותי קודם. ואז תצטרכו לקבל חושה בזמן הקרוב. הוא דיבר בסמכותיות, וזה בלבל אותם. להרוג אותו? לא להרוג אותו. הם התווכחו ביניהם. בוא נהרוג אותו! לא, יש לו קשרים, בוא נהרוג אותו! ואז הוא לקח אותם. פשוט לקח אותם. והוא התבקש אישור. עם עמי, מלאך, ולנברג. בבית בגן, יש איזה יהודי, מבוגר, שהוא סיפרה לי, הייתי בן 3. אמא סיפרה לי, הלכנו 700 יהודים לדנובה, עם הנאצים. ידע שאנחנו הולכים להיהרג שם, להיזרק בתוך הנאצים. ואז היא מספרת איך אדם הגיע, לקח את הנאצים בצד, שילם להם כסף, ולקח את כולנו חזרה. והיא אמרה לי שהשם שלו זה ראול ולנברג. ואני חי בזכותו. פעם אחרת הוא הגיע לדנובה וקשרו את היהודים בשלשות. ירו בהם סעיר, הוא נפל לתוך המים והנאצים רצו לראות איך הוא מושך את השני האחרים. ואז ולנברג נכנס לתוך המים ועוד כמה חבר'ה והתחילו לנתק את הקשרים ולהציל כמה יהודים באותו לילה. האדם לא הלך לישון, לא ביום ולא בלילה. פיקוח נפש, קדושת החיים היה עבורו מעל הכל. ואז הוא קיבל פתק. לכבוד ראול ולנברג, עליי לבשר לך שברגע זה הרכבת עבר את הגבול ואינך יכול להושיע. בברכה, אדולף אייכמן. ולנברג ראה את הפתק ובכה. הוא נשבע, אייכמן, זה הניצחון האחרון עליך עליי. יחד עם אחרים, הוא מפעיל לחץ בינלאומי על מנהיג הונגריה הורטי לנתק את הקשרים עם הנאצים. באוקטובר 44, הורטי מודיע ברדיו על ניתוק הקשרים. כולם שמחים! אבל שבועיים לפני כן, אדולף היטלר הזמין את פרנץ סלאסי לברלין. סלאסי, אתה יודע מה לעשות אם הורטי מנתק איתנו קשרים? אני יכול לסמוך עליך? אל תדאג, אפיורר, אנחנו נעשה בדיוק מה שצריך.
באותו יום, הבן של הורטי יוצא מהארמון. בדרך, קבוצת נאצים אורבים לו. מוצאים אותו מהאוטו ומתקשרים לאבא. הורטי, יש לנו חדשות בשבילך. הבן שלך נמצא איתנו. ואם אתה רוצה לראות אותו עוד פעם בחיים, עליך להתפטר מיד ולפנות את מקומך לצלבי החץ, הנאצים ההונגרים. באותו יום, הנאצים ההונגרים נכנסו לשלטון. בבוקר כולם שמחו, בלילה. ולנברג מקבל איומים ישירים על חייו. תחזור לשטוקהולם אם לא אתה אדם מת. תשובתו, אני לא חוזר לשטוקהולם עד שהצלתי את אחרון היהודים. ולנברג מגיע לעבודה. היהודים לא מתייצבים לעזור, כולם פוחדים. הוא יוצא החוצה, גנבו לו את האוטו, הוא לוקח את האופניים של השכנה, והוא הולך להגיד ליהודים, בוא תעזור לי לצאת אחריכם. אני ארוב לביטחונכם, ולנברג, אתה תערוב לביטחוננו? בכביש לא רחוק מפה, יש בן אדם פה עם שלט, עם התמונה שלך. אומרים, מי שרואה אותך, להרוג אותך. אתה פושע, כי אתה מציל יהודים. וראול, מענה, אל תדאג. יש מישהו למעלה ששומר עליו. ולנברג מאמין באיזה כוח על. השם ששומר עליו ומציל יהודים. אבל איך הוא יציל? הקלפים נטרפו, נאצים עם נאצים, על מי הוא יאיים עכשיו? המשחק נגמר. לא בשביל ולנברג, שהחושך הוא הכי חשוב. גם שם צריך לחפש אור במקומות הכי נסתרים. תראה מה הוא עושה. הוא שולח פתקים לנאצים ולעוזרים שלהם. הוא אומר ל-CIA, תפרסמו ברדיו, שאם נאצי יעבור צד לעזור לי להציל יהודים, הוא יבוא על שכרו. חייב להיות כמה נאצים שהלכו עם הזרם, שעדיין נשאר להם משהו טוב בתוך הלב. חייב להיות אחד או שניים כאלה, גם שהמצב הכי חשוך. ראול ולנברג לא נכנס לדמגוגיה, הנאצים רעים, הנאצים רעים, ברור שהם רעים. אבל זה יעזור לך להציל יהודים? צריך למצוא אחד מתוכם, שניים מתוכם, שיש להם עדיין איזה משהו טוב אצלם. ולגייס אותו. שמי פאל סלאי. אני הייתי מפקד במשטרה. נכון, פעלתי עם הנאצים, אבל עכשיו אני רוצה לעזור לך. הבאתי לך מתנה. 100 שוטרים שיגנו על הבתים שלך. והם כולם שרים לפקודות שלי. כמו כן, אני אדאג שאתה תדע בדיוק מה אדולף אייכמן מתכנן. ולנברג התרגש. מי אוהב? לאוהב. אם אחד עבר, בוא נעביר עוד. הוא דופק על הדלת של הגיבור של הברונית אליזבת קמני, אשתו של שר החוץ הנאצי החדש, הברון גבור קמני. ראול ולנברג, שמעתי עליך מהקרדינל. הוא אמר לי שאתה מציל יהודים. ולנברג, אני מעריך אותך. ולנברג ידע שיש לה חוש אנושי. הוא גם ידע שהיא נשואה לשר החוץ הנאצי. על כוס קפה הוא מספר לה בדיוק מה קורה ליהודים שעולה לרכבות ומה קורה להם שיורדים. זה נורא, ראול, זה פשוט נורא. אבל בעלי גבור הוא רק שר חוץ. הוא לא שותף לזה. גברתי, את יודעת טוב מאוד שהוא שותף מלא לרוצחים. תעזרי לי. תעזרי לי ובוא נציל אותו מהגרדום. אם לא, הוא כן יעלה לגרדום. ראול, מה אני יכולה לעשות? היום בערב יש ישיבת ממשלה. אחרי הישיבה אני אפתח את הרדיו. אני רוצה לשמוע את בעלך מדבר. ושהוא אומר במפורש שאסור לכוחות המזוינים להיכנס לבתים בגטו הבינלאומי. לא של השוודים, לא של השוויצרים, לא של צלב האדום, לא של הפורטוגזים. ולכבד את דרכוני המגן שאנחנו מעניקים ליהודים. אם לא כן, הוא יעלה לגרדום. אני אעשה את זה, ראול. אני מבטיח לך, אני אעשה את הכל. באותו יום. גבור, זה לא מעניין אותי. זה לא מעניין אותי. היום בערב אתה עולה לרדיו, ואתה אומר בדיוק מה שוולנברג ציווה. ואם לא כן, אל תחזור לביתה. אני לא אהיה כאן. אני אחזור להורים שלי ואנחנו נתגרש. זה יהיה סוף. לא תראה לא אותי ולא את התינוק שלי. את מבינה מה שמבקשת ממני? גבור,
יום אחד תבין שזה גם היה לטובתך. באותו יום, בערב, גבור קמלי מכריז ברדיו בדיוק מה שראו ברדיו ציבה. הוא חוזר הביתה, כועס. את יודעת מה עשית לי? אדולף אייכמן זוהם! הוא נשבע להרוג את החבר שלך, שהוא מחנה הכלב היהודי, ראול ולנברג. כמוכן, הוא הולך לקחת היהודים 200 קילומטר לגבול האוסטרי, ברגל, בחורף הקר של 1944. זה יהיה מצעד מוות. אני חייבת להזהיר אותו. ראול, שמעת? רוצים להרוג אותך. ראול, ושהשם יהיה איתך. ראול ולנברג מארגן מסעיות של ציוד. עם הצלב האדום, והוא הולך בעקבות המסע. מספרת בחורה בשם מרים. הייתי בת 17. בדרך, כל מי שלא עמד בקצב קיבל כדור בראש. בלילה, שכבתי ליד הבית חרושת ללבנים. בקשתי הייתה לא לקום בבוקר. לא לקום לעוד יום של סיוטים. והנה הבוקר הגיע ואני חולם חלום. אדם יפה קורע ברך לידי. מלטף את הראש שלי ושואל אותי ברכות, מה שמך? אני עונה לו, כאילו אני עדיין בתוך חלום. ואז הוא כותב את השם שלי בספר, הוא אומר לי, מרים, אל תדאגי. אני מבטיח לך, אני חוזר בשבילך. סוזן מספרת, בת 16, שהוא בא אליי, הוא שאל אותי, מה שמי? אי אפשר לתאר מה הרגשתי. כל הדרך ההונגרים מודדו את הנאצים להרוג בנו. הרגשתי את עצמי כמו בהמה. והנה האדם הזה, שהוא שאל אותי איך קוראים לי, כאילו מילא אותי שוב פעם אהבה. מילא אותי שוב פעם רצון לחיות, שאיבדתי לגמרי. ולנברג מחליט, באתי להציל את כל הילדים. בדרכם להציל את העם היהודי. בחיים שלי לא שמעתי את המילה עם היהודי, רק מהאדם הזה. ידעתי רק על יהודים, אומרת סוזן. ואדם יוצא מהקהל ואומר שמע ישראל. מישהו שמע על התפילות שלה. אישה סיפרה לי, הגעתי לרכבת. שמתי את הרגל על הקרון. ואז אדם שלא הכרתי מהמים, תפס את היד שלי. ואמר לי בגרמנית סמכותית. אפילו צעק לי, כאילו רצה שהנאצים ישמעו. למה את עולה לרכבת? אני נתתי לך אישור. בחיים לא ראיתי את האדם הזה מהמים. מה יש לך בכיס? הוצאתי לו איזה כרטיס אוטובוס, הוא הסתכל עליו בקושי. הנה, זה האישור שלך, בבקשה, תעלי למסעית. ואז האנשים שלו לוקחים אותי למסעית, ואני מסתכל אחורה. ומה אני רואה? אני רואה שהאדם הזה נכנס בעצמו לתוך הרכבת. הוא מתחיל להקריא שמות. יש לי אישורים לאנשים הבאים. ואנשים מתחילים לצאת מהרכבת. המלאך. ואז הוא רואה אחד שלא קיבל אישור. איפה האישור שלך? מה זה? אבל הוא מסתכל עליו, לא ראה אותו מעבר, איזה אישור, איזה... זה עבד לך בדרך! גם אתה תצא. ואז אנשים שלו פותחים את הדלת מהציפות, קצת השני, ואנשים מתחילים לצאת מהרוטל. הנאצים יורים באוויר, להפיל אותו. ראול ולנברג מציל 2,000 יהודים ממסעות המוות. הוא מחזיר אותם לבודפסט. הוא אפילו הלביש יהודים צעירים, עם שר בהיר, מדהים, נאצי, עמד להם, תעמוד על אם הדרך, תחזיר יהודים, ילדים, להגיד שהם צריכים לחזור לבודפסט, לטיפול רפואי. כי אדם שמדמיין כאב, לא מפסיק לדמיין דרכי הצבא. ראול, יש לנו בעיה רצינית. מה קרה פעם? אייכמן יודע שאין לו זמן לקחת את כל יהודי בודפסט. לאושוויץ. הוא מארגן טבח ש700 נאצים ייכנסו לגטאות, ישמידו את כולם ביום אחד. כל העבודה שלנו יעלה בתור, הוא משמיד את כל הגטו המרכזי עם 70,000 יהודים, והגטו שלנו עם 33,000. זה ייגמר. מה עושים? ראול ולנברג מזמין את אדולף אייכמן לארוחת ערב. אדולף אייכמן מגיע מתוך סקרנות. תגיד ולנברג, מה עשית בפלסטינה ב-36? אתה יודע שגם אני הייתי שם באותה שנה? מה לך בפלסטינה? אני מאמין שליהודים מגיע מדינה, אתה לא פלן אייכמן?
אבל תצחיק אותי ולנברג. אתה יודע בדיוק מה אנחנו עושים עם היהודים באושוויץ. אתה יודע, אייכמן, הגיע הזמן בכלל לצחוק. כי לצחוק זה נגמר התקופה של הצחוקים. אתה רואה מבעד החלון, אייכמן? תסתכל טוב. מה אתה רואה שם? אתה רואה את ההבזקים שם? בברכת הצבא האדום, אדוני אייכמן. יש לנו שני אורחים בדרך שרוצים להכיר אותך. מרשל מלינובסקי, מפקד חזית האוקראינית השלישית, הוא ייכנס לבודה. חברו לנשק, מרשל הבולקין, ייכנס לפסט. זה הסוף. זה הסוף של היטלר, זה הסוף של הנאצים, זה הסוף של כל אלה הדבקים בשנאה עד הרגע האחרון, וזה הסוף של אדולף אייכמן. עכשיו תבטל את הפקודה שלך לפחות. לפחות עכשיו! ולנברג. ולנברג, אתה יכול לשחק בתיאטרון, אבל זה לא יעזור לך. אני אשמיד את כולם. את ה-70,000 בגטו המרכזי, 33,000 בגטו שלך, 5,000 יתומים שאתה כל כך אוהב, את כולם אשמיד ולנברג. ולנברג, שלא יהיה לך אשליות, אנחנו לא חברים. גם דיפלומט שוודי שכמותך יכול להיות מעורב בתאונת דרכים, שאני בהחלט מסוגל לארגן לך ולנברג. אז תעשה לי טובה ולנברג. תיזהר פעם הבאה שתהיה באוטו. ותודה על ערב מענה ולנברג. למחרת, מסעית של אס-אס נכנס למכוניתו של ראול ולנברג ובנס הוא ניצל. מי שומע לך ולנברג? מישהו למעלה היה עומד. וולנברג מסתתר לו בכספת של בנק. ראית פעם אוצר כזה בכספת של בנק? הוא אומר לחברים שלו. מה דרך כלל רואים בכספת של בנק? כסף? זהב? מה אתה רואה פה בכספת הבנק הזה? יהודים חיים. זה אוצר אמיתי. פעל סלה מגיע למקום המסתור של ולנברג, שהוא יודע שמתנגשים רוצים להתקרב אליו. ראול, בשורות לא טובות. אייכמן אומנם עזב את בודפסט, אבל כרגע שמעתי ש-700 נאצים מתרכזים במלון המרכזי, ומחכים לאלוף הנאצי שמיטובר, שייתן להם פקודה להרוג את הטבח. ראול ולנברג לוקח עת בנייה, ועם האנרגיה של הנשמה שלו, הוא כותב מכתב. לכבוד האלוף הנאצי שמיטוב, שמי ראול ולנברג, נציג מלכות שוודיה. אני נשבע לך שהצלמים שלי, היה לו צלם אחד, שהצלמים שלי יצלמו את כל הטבע. כמו כן, אני מבטיח לך שלא אניח את ראשי על כרית. לא אניח את ראשי על כרית עד שיביא אותך אישית לבית המשפט לפושעי מלחמה, ואלווה אותך אישית לגרגל. אם אתה תבצע את הטבח הזה. על החתום, ראול ולנברג. פעל, קח את המכתב לשמיטובר, דאג שהוא קורא את זה, ותגיד לי מה קורה. שמיטובר מקבל את המכתב, ובמשך רבע שעה הוא צועד בחדר. ממי אני מפחד? היטלר? ולנברג, ולנברג, היטלר. הוא מבטל את הפקודה. 100,000 יהודים ניצלו. ראול, תישאר איתנו. כולם רוצים להרוג אותך בחוץ. פרעות בחוץ. אני לא יכול, פיאר. למה? אתה יודע טוב מאוד את המצב. רעב בחוץ. אני חייב להשיג מזור מהצבא הרוסי. ראול ולנברג. חייב להשיג למזור מהצבא הרוסי. ובמילים שלו, בשבילי, אין ברירה אחרת. ראול הולך לצבא הרוסי, ושם. מתרחסים אליו לא יפה. דוחפים אותו. אני לא יודע אם אני אסיר, או אני מעורך. ראול ולנברג ידע מאוד מה הוא. כי יקרו אותו למוסקבה, ושם. ללוביאנקה, במקום הכי מפחיד במוסקבה, המפקדה של ה-NKVD. שם יענו אותו ויזרקו אותו לתא. ושם בתא, אדם יראה אותו ויגיד לו, מי אתה? שמי ראול ולנברג, מה אתה עושה כאן? הייתי בפעולה הומניטרית להציל יהודים בבודפסט, והרוסים עצרו אותי שאני מרגל אמריקאי. מה? עוד פעם? להציל יהודים ולנברג? אתה אמיתי? אתה יודע מי אני? קוראים לי קפטן גוסטב ריכטר,
מה-SS ברומניה. היא הדימינו של אדולף אייכלר. ועכשיו אנחנו באותו תא ביחד, ולנברג. תגיד, ולנברג. זה שווה להציל יהודים? מישהו חושב עליך עכשיו, ולנברג? מישהו שם עליך עכשיו, ולנברג? אתה יודע מה אתה, ולנברג? אתה תמים, ולנברג. אתה פשוט תמים. ווולנברג נלקב בכלא, ואימא שלו התחננה. היא התחננה לשוודים. מה את רוצה, שנתחיל מלחמת העולם השלישית של הבן שלך? היא התחננה לאמריקאים. הנרי קיסינגר קיבל מכתב ממנה, כתב על המכתב, הוא היה פעם שר החוץ האמריקאי, לא לטיפול. היא התחננה אליהם, לעם היהודי, למדינת ישראל. ומה אמרנו לה? קחי מדליה. חסיד אומות העולם. מה היא עשתה עם המדליה? היא החזירה את זה ליד ושם. עד היום היא נמצאת שם. אני לא רוצה את המדליה. אני רוצה את הבן שלי חיים. הוא הציל יהודי. למה לא אכפת לכם מהבן שלי? ב-34 שנה היא בכתה. והיא כתבה יומן בכי. כי היא הבינה שהבן שלה בחיים. הרוסים אמרו שהוא מת ב-47. שהוא מת פתאום מהתקף לב ב-47. היא לא האמינה לגרסה הזאת. כי רופא אמר לה שהוא פגש רופא שטיפל בשיניים שלו באיזה בית חולים לחולי נפש. ששם זרקו אותו במערכת הבתי סוהר הרוסים כדי לרפא אותו מהמחשבה שהוא היה פעם דיפלומט. והיא מינה שהוא עוד בחיים. והיא קיבלה כמה עדויות על כך. וב-1979 האימא של ראול ולנברג שהבטיחה לבעלה לגדל אותו שיהיה לו לב טוב, וזו שהיא המתנה שלה אליה, אתה נשיע אלינו. למה יהודי? ולא שמענו עליו. ב-1979 היא סיכמה את היומן שלה בשני מילים מצמרות. באנגלית, brick wall, קיר של אבן. ואז היא שלחה יד בנפשה והתאבדה. מתוך שבר לב. אתם חושבים על הסיפור הזה? אני מרגיש שזה רק חצי סיפור. בעצם משהו פה לא נשלם. כאילו קטעתי סיפור גדול באמצע. מה אתם מרגישים? מה אומר לכם הסיפור הזה? מישהו? זה לא שווה להיות בן אדם טוב. זה לא שווה להיות בן אדם טוב? עוד מישהו? למה לא? תראה עכשיו מה אנחנו חושבים עליו. אנחנו כן מעריכים אותו על זה, ועובדה שיש כן הכרת אותו, עובדה שיש כזה דבר. אבל אני חושב ש... זה מה שמאוד עצוב, שלא שמעו עליו, אבל... זה משתלם. אבל עכשיו אתה שמעת עליו, ואני בטוח שאתה לא תשכח את השם הזה. מה, אתה לא עושה משהו טוב רק בשביל שישמעו עליו? כן, לא עושה את זה שישמעו. אחד, אחד, אחד. זהו, אז נו, אז בעצמך אתה בואי, אתה עונה לעצמך, ואתה אומר, הוא עשה את זה בשבילו, ואם זה נתן לו סיכות, ואם הוא ראה את זה כמשלחת וזה עשה לא טוב, אז אני חושב שזה כבר דבר מספיק.
חוץ מזה ש... הוא לא, כי הוא חושב שזה מה עשיתה. אבל זה תלוי איך הוא רואה את זה. הוא יכול להיות שהוא לא רואה את זה שהוא נדפק ממנו, מזה. וחוץ מזה, אני לא בטוח שמדינת ישראל לא עשתה שום דבר. יכול להיות שהיא כן עשתה, וזה עדיין מה שלא סיפקת. כי זה נראה מאוד מוזר שיש כזאת כפיות טובה. כי אם יודעים שכל זה קרה, זה מאוד מוזר שלא יתייחסו אל זה בכלל. עוד אנשים. אני חושב שזה בדיוק כמו שאמרת, יש שאלה אליך, אנחנו נצא על הסיפור הזה. למה ישראל ידעה מה שקורה, ידעה שהוא, למה הם לא יכלו לעשות משהו? היה יכול להיות לחץ דיפלומטי ובקלות להוציא אותו, למה זה היה כל כך קשה? קודם כל, אני לא צודק. אני חושב שזה לסיפור. דניאלסון, השגריר אמר לו, האויב שלך זה הנאצים. פלנברג אמר לו, האויב שלי זה שהיהודי מרגיש מופקר. כשהרוסים עצרו את ולנברג, אנחנו התייחסנו לרוסים כהם האויב, מה אנחנו יכולים לעשות נגד רוסיה, מעצמה. לא התחברנו לזה שראול ולנברג מרגיש מופקר, כמו שאתה אומר, ולהרלים שמיים וארץ כדי לשחרר אותו. כשאני שמעתי את הסיפור הזה, התקשרתי לאח שלו. אמא שלו התחתנה שוב, והיו לה עוד שני אחים, קטנים ממנו בשלוש וחמש שנים. ואח שלו, פרופסור וונדרדל, היה האדם האחרון עלי אדמות שעוד נסע לרוסיה לחפש את אחיו, ראול ולנברג. הוא נסע לבתי הסוהר על כספו האישי, ולא קיבל עזרה, לא מממשלת שוודיה, לא מממשלת ארצות הברית ולא מממשלת ישראל. כשהבאתי אותו לישראל, ביקשתי להפגיש אותו עם ראש הממשלה, עם שרים, עם חברי כנסת, ואף אחד לא רוצה לפגוש אותי. התחננתי לאיתן הבר שהיה אז ראש הלשכה. הוא אמר שפשוט אין להם זמן. ואז הטלוויזיה הישראלית התקשר אליי ואמר, אנחנו רוצים לראיין אותו. לקחתי אותו לאולפן. באולפן מנהל הטלוויזיה ראיין אותי. הוא בעצם לעג לו. מה, אתה חושב שאח שלך עוד חי? מה, הוא מת מזמן. הרוסים הודפו שהוא מת ב-47. אין שום ביטחון שהוא מת. אין גופה, אין כלום. אנשים ראו אותו אחר כך בחיים. הוא לא ויתר עליכם, תצילו אותו. לא, לא, אתה אדם זקן, אתה חושב שהוא עוד חי. אבל הוא מת מזמן, אתה פשוט זקן. בדרך לשדה תעופה, לא רוצה להסביר לכם את ההרגשה שלי. הייתה גם שתיקה גדולה באוטו. נשארתי בקשר עם המשפחה. וכעבור שנתיים הגיעה הבת שלו לארץ. אלי, מחר יש לי פגישה עם שר המשפטים שלכם. שר המשפטים היה פעם מנהל טלוויזיה, אותו אחד. היא נכנסת אליו. אני בחוץ עם שלט, איפה ראול ולנברג. היא יוצאת מהפגישה, אני שואל אותה מה קרה בפגישה. היא אומרת לי, הוא אמר לי שזה לא בעדיפויות של מדינת ישראל לטפל בדוד שלי. זה מה שהוא אמר לך? שאלתי אותה. הוא אמר, כן. אני אמרתי, לא, אבל אתם קבעתם שהוא אזרח כבוד של מדינת ישראל. מדינת ישראל עשה אותו אזרח כבוד. והיא אומרת לי, הוא אומר לי שזה רק כבוד. אני אחר כך פניתי ליושב ראש הכנסת ריבלין ולשר שרנסקי. ואמרתי, צריך לארגן אירוע בכנסת. ריבלין אמר לי, אלי, אתה צודק, אבל אני נגד אירוע בכנסת. אמרתי לו, למה? כי יהיה פשלה. אף אחד מהחברי כנסת לא יודע מי זה ראול ולנברג. מה, אני מחנך שלהם? אני אתחיל ללמד אותם מי זה היה ראול ולנברג? מתוך 120 יבואו 8 חברי כנסת, זה יהיה פשלה. אני יודע מי זה ראול ולנברג, אבל הם לא יודעים. זה יהיה פשלה. אני לוחץ על שרנסקי, בכל זאת עושים את האירוע בכנסת. היו 400 ניצולים שוולנברג הציל ביציאה, ובתוך המליאה ריבלין צדק, היו רק 8 חברי כנסת. אחד מהם היה אותו שר המשפטים. ואז הוא לקח את המיקרופון, והוא אמר, הוא נזכר, שהוא היה פעם מנהל טלוויזיה. אבל אז הזיכרון שלו לקח אותו אחורנית, שהוא היה בן 13, בודפסט. הוא ראה את אמא שלו הולך לדנובה. הוא ראה איך ראול ולנברג הציל את אמא שלו ואותו. ואז הוא אמר לכנסת ריקה, ו-400 ניצולי ולנברג. הוא הציל אותנו, ואנחנו שכחנו אותו.
השנה זה 100 שנה להולדתו של רון ולנברג. אני מאמין שכן צריך להיות אדם טוב. אני מאמין שהגיע הזמן לשחרר את רון ולנברג מהבצור. אני מאמין שרון ולנברג נמצא בבצור בשני מימדים. מימד אחד הגוף, שיכול להיות רוב הסיכויים שהוא נפטר לפני 10, 20, 30 שנה. המימד השני, שעוד יותר חמור, זה הנשמה. היום אני יכול להגיד בוודאות שניתן לסיים בגרות בישראל ולא לקרוא שום ספר אחד על רון ולנברג. בקנדה היה שר שלמד את הסיפור של רון ולנברג ושכנע את הממשלה בקנדה שהסיפור הזה כל כך חשוב, שכל ילד בקנדה, יהודי או לא יהודי, ב-17 בינואר, ביום שרון ולנברג נעצר ונחטף, כל ילד בקנדה ילמד את הסיפור של רון ולנברג. בישראל הייתה ניסיון לעשות חוק כזה, זה נפל מיד. למה? כי אנחנו התרגלנו להסתכל על החושך רק מתוך החושך, לכן לא הבנו כלום. הנושא של חסיד אומות העולם הוא נושא של מי שמציל, זה משהו צדדי. אני טוען שמי שרוצה להבין שואה באמת, ואולי אני טוען, אבל זו טענה שלי, יכול להבין אותו רק על ידי זה שהלך להציל. לא על ידי ההיסטוריונים, לא על ידי אפילו הרבנים, אפילו לא על ידי הפסיכולוגים והסוציולוגים. רק מי שהציל ושמע את הבכי והלך להציל, יכול ללמד אותנו משהו אמיתי. ואחד מהם, אולי הגדול מכולם, היה רון ולנברג. ב-17 בינואר השנה, אנחנו נקיים איזשהו עצרת מול הכנסת, בדרישה כזאת. יכול להיות שיבואו 10, יכול להיות שיבואו 20, ויכול להיות שיבואו, כמו שאני מתפלל, יום אחד יבואו גם 100,000. אחד בשביל כל אחד שמציל. ויגידו, הגיע הזמן שאנחנו לא עושים את זה בשביל רון ולנברג. וגם אני לא באתי לפה בשביל רון ולנברג. באתי בו בשבילי, בשבילכם. באתי בשבילו כי אנחנו, אם מסתכלים באור שלו, זוכרים שגם לנו יש אור. כמה שבועות לפני שוולנברג הגיע לבודפסט, בחורה מישראל צנחה ביוגוסלביה וניסתה להגיע לגבול. שם היא נעצרה. באחד השירים שלה היא כותבת מה קורה בלב שלה לפני שהיא עלתה לארץ. קול קרה והלכתי. הלכתי כי קרה קול. הלכתי לבעלי פול. אך על פרשת דרכים סתמתי את אוזניי ולא בן הלבן, ובכיתי כי איבדתי דבר. כלומר, היא שומעת את הקול של ישראל שאומר לה, בוא תעלי לארץ. היא שומעת את קול המשפחה שאומרת לה, תשארי פה איתנו, בהונגריה. היא שומעת שתי קולות. היא בסוף הולכת עם הקול לישראל, אבל היא בוכה. למה? כי הלב שלה שבור. המשפחה שלה בהונגריה. היא חוזרת להונגריה לנסות להציל והיא נתפסת. רבי מנחם מנדל מקוץ היה אומר, אין לך דבר יותר שלם מלב שבור. איך הלב שבור יכול להיות שלם? הרי הלב הוא שבור. היה איזה מורה סופי שכתב, מה יש לך בלב? שבר, כאב. תשמור את הלב, תשמור את השבר, תשמור את הכאב, שם ייכנס האור. כלומר, על ידי זה שאתה מרגיש, ואתה מרגיש שבור שאח שלך עולה לרכבת, שם נולד הכוח, שם נולד האור. ואותו אחד כתבה את השיר המיוחד, אשרי הגפרור, שהצית להבות. אשרי הגפרור שהצית לבבות. ולנברג, הוא באמת עשה מה שחנה שלש כתבה. הוא גרם להרבה מאוד אנשים להציל יהודים, חוץ ממה שהוא הציל בעצמו. פעם פגשתי אישה, שאמרה לי, ולנברג הציל אותי. שאלתי אותו, איפה, מה? בעצם הוא לא הציל אותי. מי שהציל אותי זה היה השגריר הפורטוגזי. אבל הוא הציל אותי אחרי שהוא ראה את רון ולנברג מציל. אני סיפרתי לכם חצי סיפור. על איך אדם קם
מתאהב בעם שלנו ועוזר לו. לא סיפרתי את החצי השני, איך העם שלנו קם ומתאהב בו, מתאהב ברוח שלו, מחיה אותו מחדש, מחזיר אותו ואת הסיפור שלו לחיים שלנו. הסיפור הזה לא סיפרתי כי זה עוד לא נכתב. ולכן באתי לפה, כדי שאנחנו נכתוב את הסיפור. שאנחנו נקום ונכתוב את הסיפור שלו. אנחנו, שנכתוב את הסיפור, נקים אגודות וארגוני צדקה על שמו. יהיו תפילות ושירים על שמו. כשהאחייניות היו פה, הם ביקשו פגישה עם שרת החינוך. שרת החינוך נתה להם, אין לי זמן, אבל כל ילד בישראל יודע מי זה ראול ולנברג. אנחנו צריכים להפוך מה ששרת החינוך אמר משקר לאמת. על מנת שגם אנחנו נדע ללכת בדרך מסוימת. כי ראול ולנברג הוא לא שייך לעבר. כתוב בחז"ל, אהבה שלא תלוי בדבר מתקיים לעולם. מה שראול ולנברג עשה זה לא היה בהיסטוריה, זה לא היה בשואה, זה לא היה בעבר, זה שייך לנשמה הנצחית. למה? כי מה שהוא עשה זה אהבה שלא תלוי בדבר. זה אהבה נצחית, זה לא תלוי בכלום. זה השראה לדורות, זה לא קשור לעבר. זה לא קשור לאדם שעשה ולא מעניין אותם יותר. ולכן, אני טוען שעל ידי שאנחנו נשחרר את ראול ולנברג מהבית סוהר, הנשמה שלו מהבית סוהר, ונדאג שכל ילד בישראל יודע מי זה, שמאה אלף יגידו כל שנה, בעצרת ענקית, ראול, סליחה, ראול, תודה. חשוב להגיד את המילים האלה. חשוב שנדע להגיד את המילה סליחה. חשוב שנדע להגיד את המילה תודה. חשוב נוכל להפיץ את זה הלאה. זה לא עניין של מה. בפגישה אצל ראש הממשלה, שרון, ואצל הנשיא קצב, האחייניות התחננו אליהם להעלות את הנושא של ראול ולנברג עם פוטין. הנושא לא עלה. כי אנחנו לא רצינו להתעמת עם הרוסים, לא רצינו בלשון פשוטה, דוגרית, להרגיז אותם. היום אנחנו, בני הנוער, יש לנו עדיין קצת מהתמימות של האדם הזה. רק אנחנו יכולים להקים אותו מחדש, להחיות אותו מחדש. לפי דעתי, מדינת ישראל עתידה להיות מדינה של לב אחד. ואחד האנשים שיכולים ללמד אותנו מה זה לב, זה ראול ולנברג. ראוי שהעולם, שסבל כל כך הרבה בידי כוחות שטנים בזמן של 2,000 שנות גלות, שיבוא לארץ, יעמיד את החינוך המלאכי, החינוך של לב טוב בראש סדר עדיפויות. ואחד המורים הגדולים שלנו יהיה המורה שלי, אולי גם שלכם, ראול ולנברג. ואז נדע, התשובה אליך. כשכן שווה להיות עם לב טוב. אם אנחנו מעריכים אנשים כאלה, ואנחנו הופכים בעצמנו לאנשים מלא, מלא, מלא לב טוב. תודה רבה. אם יש שאלות, באופן עקרוני, אני באופן אישי, אני מוכן להישלח על ידכם לכל מקום בישראל כדי לספר את הסיפור ששאתם שמעתם. אני אתן שאנחנו ביחד נכתוב את החצי השני של הסיפור. אני אשאל אתכם מתי שצריך. אם יש שאלות, אם יש משהו, מישהו רוצה לענות עוד איזה משהו? כן, בבקשה. למה אנחנו לא כאילו פשוט הרגו אותו? זה לא כאילו הם הקשיבו לכל כך הרבה חוקים ב... למה אנחנו לא מה? למה הנאצים לא הרגו אותו? כאילו, מה עצר אותם? כאילו, זה לא כאילו הם הקשיבו לכל כך הרבה חוקים. זה לא... הנאצים יכלו להרוג אותו בהרבה מאוד הזדמנויות. ניסו להרוג אותו פעמיים בדרך דיפלומטית שלא עלה. אבל ראול ולנברג, כפי שאמרתי, היה לו אנרגיה מיוחדת. לפי דעתי,
הוא באמת נטע ספקות בתוך בתוך הוודאות הזאת של הנאצים, בתוך הלהט שלהם לשנוא, הוא נתן להם קונטרה. היה לו גם להט להציל. ובגלל שהיה לו כל כך הרבה להט להציל, הם העמידו בספק את האמונה שלהם, אפילו הם. אין לי הסבר אחר. ברור שיכלו להראות. אבל עובדה שלא, כל עוד הוא הציל יהודים, לא הרגו אותו. אתה מאיים על ראש ממשלת הונגריה, שאתה אומר לו, אתה תשלח לבית משפט צבאי ובית משפט בינלאומי, ואז תהיה בגרדום, ומולו עומד אדולף היטלר, שהוא עם כל הצבא של הנאצים, והרבה יותר מפחיד, לפי דעתי זה נאצי, מאשר בית משפט בינלאומי. אז מה האיום בזה שאתה אומר? האיום הוא לא היה איום מעשי, עדיין. אבל הוא בא מעומק של אמונה. כפי שאמרתי, כהן לובש צדק. בן אדם מאמין במשהו, הוא משדר משהו מאמין. ומה לעשות? למרות שזה בא, והנאצי יכול להגיד, הוא סתם מקשקש, איזה משפט ואיזה זה. נכון? אתה יכול להגיד את זה. אבל בגלל שזה בא מתוך כזה אמונה, שזה יצא ממנו, זה כנראה גם גרם לספקות אצל הנאצי. כן. למה אתה כל כך מתחבר לראול פננברג? כאילו, איך אתה התקשרת אליו? אני חיפשתי אמונה אחרי השואה. ולמרות שאני לא מדור השואה, השואה בהחלט גרם לי לבעיה אמונית לא קטנה. והאדם הזה בעצם לימד אותי שהיה אפשר להציל את כל ששת המיליון. שבעצם התוכנית האלוקית הייתה להציל את כולם. ואם אנחנו היינו כואבים כמו שהוא כאב עבורנו, היינו בוכים כמו שהוא ידע לבכות בשבילנו, אז היינו מצילים את כולם. ובעצם הוא לימד אותי דרך אחרת להסתכל על השואה, שלפי דעתי זה הפך להיות האמונה שלי. האדם הזה התלבש במידות קונו. אף הוא רחום, אף אתה רחום. כך כתוב. הוא התלבש במידת הרחמים. המילה רחמים בא מלשון רחם. כמו שהרחם נותן חיים, הרחמים שמגיעים לעוצמה כזאת נותן חיים ללבבות. ובעצם זה מה שאני מאמין, שאילו אנחנו בני אדם היו מתלבשים במידת קונן באותה תקופה, אז היינו מצילים את אחינו. רציתי לשאול, בשנים האלו אתם, מה שקצת לא כך הבנתי, אתה אמרת שאנחנו לא רצינו לעשות, לקבל איזושהי צורה של לחץ עם רוסיה, אבל זה כבר כל כך הרבה זמן וזה כל כך שונה וכבר היחסים ממש, אז למה, אז לא הבנתי מה הבעיה שזה פשוט להראות איפה הוא קבור, מה יכול להיות? לא, אני מסכים איתך, אבל האיש שעומד היום בראש מדינת רוסיה זה פוטין, איש קג"ב לשעבר. כשהוא הגיע לארץ לפני 8 שנים, אני תליתי שלטים איפה ראול פננברג. והשגריר הרוסי ביקש משר החוץ הישראלי לא להעלות את הנושא של ראול פננברג. זה למרות התחינות של שתי האחייניות של פננברג שבאו לארץ שבועיים קודם, ונפגשו אישית עם הנשיא ועם ראש הממשלה, התחננו אליהם, ואפילו סיפרו להם בדמעות איך אימא של ראול התאבדה. שיעלות את הנושא, הנושא לא עלה. אבל אני מסכים איתך שאנחנו צריכים להיות לנו את האומץ להגיד את הנושא המוסרי. וגם עכשיו אתם פועלים לנסות למצוא? היום יש בקשה של אנשים שרצו שאינטרפול יחקור את כל הנושא, ושוודיה, המדינה שהיא בעצם היה אזרק לה, לא מוכן לתת לאינטרפול את ההוראה לעשות את זה. מדינת ישראל מוכן לא, אז בעצם הכלי המשטרתי לחקור מה קרה לראול פננברג היא לא מופעלת, כי המדינה שצריכה לעשות את זה זה שוודיה, המדינה השנייה שצריכה לעשות את זה זה או ישראל או ארצות הברית, שבשני המדינות האלה הוא גם נקרא אזרח כבוד, אבל שניהם לא מפעילים את אינטרפול, ולכן שום דבר לא נעשה, למרות שיש בקשה כזאת
באינטרפול, ויש לחצים על כל מיני גורמים, אבל עד היום זה לא נעשה. מה בעצם אנחנו יכולים לעשות? כי אני חושב לעצמי, גם אם אני הייתי רוצה לעשות משהו, מה כבר אנחנו יכולים לעשות? איך אפשר בכלל להעלות סיפור כזה לתודעה של ה... זאת אומרת, כבר נעשו כל מיני מאמצים כדי להעלות את הסיפור הזה לתודעה, אולי גם הנשיא, נראה לי שהנשיא מאוד התעניין בסיפור כזה, נראה לי שהוא יודע אותו לפי מה שאתה אומר. אני חושב, תראה, אז היה נשיא אחר, אבל גם קפליולוס, שר פרס, שהוא עצמו ביקר ברוסיה כמה פעמים, גם לא העלה את הנושא. אני חושב, אם תלמידים כמוכם יכתבו מכתב לשרת החינוך, ראש הממשלה, קודם כל שכל אחד צריך לדעת. אם יבואו 10 מכתבים, אולי זה כלום, אבל אם יבואו רבבות מכתבים, אם אתם תדאגו שכל הבית ספר פה ידע, כל בית ספר הרטמן, לא רק שכבאים, ונעשה שיחות לכיתות האחרות, ונעשה שיחות בכל בית ספר בארץ, ואתם תשלחו שכל תנועת נוער יתחיל את זה, ופתאום ב-17 בינואר, רבבות בני נוער יגיעו לכנסת בשביל אדם שהוא מת אולי לפני 10 או 20 או 30 שנה, כי הם חושבים שזה חשוב. אז אנחנו יצטרכו לשאול שאלות. עוד פעם, אם אנחנו נהיה ספקנים, אין לנו סיכוי. אם אנחנו רוצים להצליח, אנחנו צריכים להיות כמו תמימים. אנחנו צריכים להאמין שאפשר לשכנע מערכות סיניות על ידי התמימות שלנו. אם אנחנו נהיה מתוחכמים ויגיד מה זה יעזור ומה זה יעזור ומה זה יעזור, אז באמת שום דבר לא יעזור. אבל אם אנחנו נהיה תמימים ואנחנו נתחבר לכאב שלו, גם הכאב הפיזי שהוא היה בבית סוהר ואף אחד לא דאג לו, וגם לכאב הנשמתי, איזה אור כזה שאפשר להפיץ, וכמה אנשים יכולים באור הזה לעשות דברים טובים. אז אנחנו נתחבר לזה, ובתמימות אנחנו נפעל, והדמיון שלנו יגלה דרכים, אחד עם הפייסבוק ואחד עם האינטרנט ואחד עם הזה ואחד עם הזה. וכל אחד ידמיין דרך חדשה. אתם גם יכולים לחקור את הסיפור, לכתוב חיבורים עליו, לשלוח את זה, ותגיד לנשיא, ותגיד לראש הממשלה. זה לא ייתכן להתקשר לאנשים שפעילים במפלגות, שהמשפחות שלכם תומכים בהם, ולהגיד גם זה צריך להיות אחד הנושאים. יש כל מיני דרכים ברגע שמפעילים את הדמיון. יש כל מיני דרכים. כן. אם אנחנו רוצים לנסות לפעול בעצמנו ולעשות כל מיני פעולות כדי שתעלה רמת המודעות כלפיו. למי אנחנו צריכים לפנות? מי יכול לעזור לנו בדברים האלה, לתת לנו חומר עליו? קודם כל אני אשמח להמשיך להיות בקשר איתכם. כבר למעלה אישית עם המספר הטלפון וגם על ידי עמותה שאני בא מטעמה. עמותה הקרן גלנברג שיש להם אתר אינטרנט, לא באתר, הוא באמת באנגלית. אפשר להשיג גם חומרים בעברית. יש כמה ספרים שנכתבו עליו באנגלית ותורגמו לעברית. קאטי מרטון, ג'ון וילמן כתבו ספרים שתורגמו בעברית, אמרה שתוכלו לקרוא יותר חומר עליו ועל הסיפור שלו ולא רק את התמצית שסיפרתי כאן. ובוודאי שנעזור, נלווה אתכם בכל מיני דרכים. אני לא יכול להבטיח כספים כי אין לי, אבל בדברים אחרים כן. האם, קודם כל תודה רבה, זה מאוד מרגש, וזה לא רק סיום, פשוט מרגיש חובה להגיד תודה. רציתי לשאול, דיברת על לשחרר את אהוב אולנברג, את הנשמה שלו, בעיקר דרך להעלות את המודעות במדינת ישראל כהכרת הטוב. מה אם להנציח אותו דרך פעולה, או דרך לעשות מה שהוא היה עושה כיום? הייתי רוצה לשאול אותך, אם אהוב אולנברג היה קיים ומסתובב היום ורואה את העולם, מה הוא היה עושה? יפה מאוד. אני חושב שראוי בהחלט להנציח אותו על ידי פעולות חסד וצדקה. זאת אומרת, אם זה הכיוון, אני בהחלט מסכים במיליון אחוז, שפעולה חסד וצדקה, בין אם זה בשביל אנשים שאין להם, בין אם זה אנשים שחסרי זכויות, ובין אם זה אנשים שאנחנו מסתכלים עליהם מגבוה נמוך, כל מיני אנשים, כל מיני פעולות, אני בהחלט חושב
שראול ולנברג, אם הוא היה חי היום, היה כאן מנסה לעזור לכל מיני אנשים שבגלל כל מיני סיבות הם נמצאים ברמה מתחת לכבוד האנושי. ובהחלט כל פעולה שתעשה למען מתחת לכבוד האנושי ויקחו את השם שלו ואת הסיפור שלו כהשראה, זה המטרה. הרי המטרה שלנו היום זה הסיפור שלו ישמש השראה. ישמש השראה לדור הצעיר, על מנת לעשות דברים טובים. גם אותו אישית, להביא למודעות של כמה שיותר אנשים, על מנת לא רק שיגידו שמענו על הסיפור של ראול ולנברג, אלא באמת שזה ייתן להם השראה לעשות דברים, דברים בהשראתו למען הפנים. אז בהחלט, אז אני באמת חושב שצריך לקום כל מיני ארגוני חסד וצדקה על שמו של צעירים ולא צעירים, בהחלט. כן. האם חלק מהמידע שיש לנו על ראול ולנברג ואייכמן, העזרה במשפט של אייכמן? כאילו... השם של ראול ולנברג הפתיע במשפט אייכמן. כפי שאתה יודע, מדינת ישראל השקיעה הרבה מאוד מאמצים כדי ללכוד את אדולף אייכמן. אדולף אייכמן אמר דבר אחד במשפט שלו, שלצערנו היה אמיתי. כל פעם שהוא עשינו צעד אנטישמי, הסתכלנו על העולם וקיבלנו אור ירוק. ראול ולנברג היה בין האנשים שהציב לאדולף אייכמן אור אדום. גדעון האוזנר, שהיה תובע של אדולף אייכמן, כתב שהאדם שהוא מעריץ אותו הכי הרבה זה ראול ולנברג, והיה צריך לתת משאבים גם כדי להציל אותו. דוגמה, קנצלר גרמניה, ארדנהאוזנר, ב-1955 הוציא מהכלא הסובייטי את קפטן גוסטב ריכטר, מי שהיה עם ולנברג בכלא ב-45. נכון שהוא הוציא אותו כדי שימשיך לרצות את עונשו בגרמניה, אבל הוא הוציא אותו מהכלא. אותו ארדנאו ניהל מסע ומתן אינטנסיבי עם מדינת ישראל כדי לשלם לנו פיצויים על מה שהגרמנים עוללו לנו בשואה. אף אחד לא דיבר איתו, תשחרר את ולנברג גם כן. זאת אומרת, באייכמן, במשפט, כן הוזכר שמו של ולנברג כמה וכמה פעמים. ועם זאת, המאמץ ללכוד את החושך ולהביא אותו למשפט, אנשים חשבו שעל ידי כך אנחנו נחנך דור בישראל מהי השואה על ידי משפט אייכמן. ואני טוען, אילו אנחנו היינו מראים מי זה ראול ולנברג, אז הדור היה מקבל חינוך אמיתי. לא רק על החושך, אלא על האור. כן. אני מבין את הסיפור, ואני לא, אני לא רוצה לזלזל או משהו, אני גם לא חושב שזה דבר לא נכון. יש הרבה סיפורים, יש המון חסידי אומות עולם, יש המון, המון אנשים שעשו דברים מדהימים, הרבה אנשים שעשו דברים יוצאי דופן. למה חשוב, למה אתה רואה בתור, כאילו, המטרה שלנו דווקא ללמוד על סיפור של ראול ולנברג? יש הרבה סיפורים, כאילו, למה הסיפור הזה יוצא דופן, שהוא כל כך צריך, שאותו צריך ללמוד ודווקא לעשות הצהרות? אנחנו לא עושים הצהרות ולא לומדים על רוב, על רוב חסידי אומות עולם, כי זה לא אפשרי. אז כאילו, מה פה מיוחד? אני חושב שאתה הצבעת על משהו מאוד חשוב. היו עוד אנשים שהצילו ילדים, ואני באמת טוען שאם אני הייתי אחראי על התוכנית של השואה, הייתם לומדים 80% מהזמן על אותם אנשים שהצילו, ורק 20% על הרשעים. ואז היה נולד לנו כוח, שאם קם רשע, לנו יהיה כוח להציל. ולא את התחושה שיש לנו היום, שאם קם רשע, אז אתה יכול לעשות איזה משהו קטן שיקפו. זאת אומרת, הייתי נותן את כל החינוך על האור. 80% הייתי נותן על האור. ומה היה יוצא מזה? שאנחנו היינו מאמינים לא רק בראול ולנברג, באור שבאנו. אנחנו לא היינו שואלים שאלות כמו ששמעתי פה, אבל מה זה יעזור? ואיך אנחנו יכולים להשפיע? כי היינו תמימים, היינו מאמינים באור התמים שבאנו. היינו מאמינים שאפשר לסובב רכבת, היינו מאמינים שאפשר לעשות את הבלתי אפשרי. אז לכן זה חשוב ללמוד עליו.
כי הוא האמין שהוא יכול לעשות את הבלתי אפשרי. ואני רוצה להאמין שגם אנחנו יכולים לעשות את הבלתי אפשרי. אני לא יודע אם הצלחתי לענות לך, אבל... כן, אני רוצה שיקום דור בארץ, לא של שחקנים, לא של צינים, יש של אנשים תמימים, שאוהבים עד הסוף. יש עוד שאלות? כולם פה אמרו לא שמעו את הסיפור, אז אני מכה על חטא. אני קצת יותר מבוגר מהם. ולא שמעתי. וזה באמת פלא גדול. זאת אומרת, ידעתי, קציל יהודים, יש רחובות על שמו. אני חושב שכל בני דורי גם נמצאים פחות או יותר באותו עניין. בצד השני, יש לנו חידה במשפחה. אבא של אשתי הוא משפחה עם 10 ילדים. והם יצאו מדברצן ברכבת לאושוויץ. ואני שומע מהאדם עצמו, אבא של אשתי, הייתי איתו בשבת, ואומר, נעצרה הרכבת. הגרמנים ברחו מהרכבת. יומיים חיכינו שם באותו מקום, לא ידענו מה קורה. ואחרי יומיים מגיעים ולוקחים את הרכבת למקום אחר לגמרי. הם הגיעו לאוסטריה, למחנות עבודה קלים, ומשפחה עם 10 ילדים שרדו ברכבת. עכשיו, החידה היא חידה. זאת אומרת, יש כמה רכבות כאלה שיכול להיות שזו הרכבת שעליה אתה מדבר. יכול להיות שאפשר לברר את זה. אנחנו ממש שואלים את השאלה הזו. יש עוד כל מיני רכבות. אני לא יודע אם זה על יד אחת אפשר לספור את הרכבות האלה, אבל... אני מרגיש שאני עד מהצד השני לסיפור כזה. אדם ככה פתאום אומר, סובבו את הרכבת, במקום לנסוע לאושוויץ, אמרו, נוסעים לאוסטריה. למשפחה עם 10 ילדים, שרדה את כל ה... מישהו אמר פה שהסיפור שלה, פאול ולנברג, ביקש אותה. מה זה נותן לי? כשאני חושב עליו, הרבה פעמים אני בוכה. כשאני בוכה, אני זוכה בכוח לבוא עוד פעם לספר את הסיפור. ועוד פעם ועוד פעם. ואני מאמין בכוח שהוא מהניק לי. אני מאמין, כמו שכתוב בחז"ל, צדיקים אף במותם חיים. אבל גם צדיק מת. כדי להחיות אותו, אנשים צריכים להכיר אותו. ואני חושב שיש לנו משימה. אז תחשבו, תדמיינו, תתחברו לכאב, וגם כל אחד מאיתנו יגלה אור בתוכנו, שאנחנו גם נוכל, איך אומרים, להדליק להבות. להבות. משמעות. ספרו את הסיפור היום בערב להורים שלכם, למשפחה שלכם. זה הרבה ברכה בבית, לספר סיפור כזה. זה הרבה ברכה. תודה רבה לכם.